לנו שתי מחבלים לתוך הבית. הם פשוט הניחו מטען חבלה על הידית מבחוץ ופוצצו את הדלת. בשלב הזה עמיחי נפצע אנוש. בימים הראשונים של הפציעה אני הרגשתי מאוד לבד, כי הרגשתי שאף אחד לא מצליח להבין את מה שאני באמת עוברת. הרבה מהקהילה התגייסו באמצע שמחת תורה. כשאתה בגיל מבוגר ואתה עם נכות ואתה חוזר הביתה לבד, זה לא קל. בתקופות קשות כמו המלחמה, הרבה פעמים יש לאנשים פחדים, יש להם הרבה דאגות, יש להם חששות, מרגישים בדידות. בכל תולדות עם ישראל, מה ששמר על העם היהודי היה הקהילה, ודווקא כאן בישראל, לאחר שעשיתי עלייה, גיליתי שהדבר הזה חסר. הרבה אנשים חיים במידה מסוימת לבד, והקהילה זה המקום שבו הם מרגישים קהילתיות, מרגישים חוסן. בהכשרה של ברקאי אנחנו מכשירים את רבני הקהילות וגם את נשותיהם לדעת איך לבנות קהילה אמיתית, שמבוססת על חוסן, על ערבות הדדית, תמיכה שוטפת בכל מה שעובר על משפחות הקהילה. פעם הייתי רב קהילה, היום אני יכול להגיד שאני גם עוסק בקהילה. אחרי שכבר קיבלת מברקאי הרבה כלים והרבה מחשבות איך לגשת לדברים, היום אני יודע להפשיל שרוולים. לגשת, לעסוק בסכסוכים, לעסוק בגישורים, ללכת למקומות שפעם הייתי טיפה נרתע כי לא ידעתי איך לגשת לזה מבחינה מקצועית. אבל כשאני רואה את התוצאה, אני מבינה שיש פה הכשרה של אנשים, שיש שם רתימה, הכשרה מקצועית. בסוף, כדי להנהיג קהילה, אתה צריך הרבה מעבר לתחום ההלכתי. להנהיג קהילה, אתה צריך להבין את הנפש של האנשים שעומדים מולך. ברקאי, בשנתיים של הלימוד, הביאו תוכן שהוא עוסק באיך באמת להנהיג את הקהילה קדימה. ברגע שהרב שחר נכנס לתפקיד ועבר את ההכשרה של ברקאי, זה פתח ממש עולם שלם, מקום של ערכים ושל הנאה ושל למידה ושל מטרה משותפת של כל המתפללים כאן ושל כל השכונה ביחד. והרגשתי שאני לא לבד. בוא נהיה איתך בבית, בוא נעזור לך, זה מאוד חיזק אותי. אז אמרו לי, אנחנו רוצים לעשות תורנות שכל שבת תהיה בבית אחר. זה מעיד על האכפתיות, על הדאגה לך, אתה מבוגר, תבוא תאכל איתנו. הרב חייב להיות כתובת לפנות ולדבר, להשמיע את מה שעל ליבם. אתה מרגיש שיש לך אבא, יש לך עם מי לדבר. אני לא הכרתי את ברקאי, ובהמשך הבנתי שפעילות שלהם זה לייצר קהילות במדינת ישראל. ואז שלחו לי קישור לקבוצת וואטסאפ של נשות פצועים מהמלחמה. הצטרפתי אליה, הייתי ממש בין הראשונות, ופתאום הרגשתי שיש לי פה שיח עם אנשים שמבינים אותי. ובאמת לפני פסח עשינו יום כיף למשפחות בפארק קפצובה, למשפחות האלה שמאוד מאוד מתמודדות, ומרכז ברקאי לקח חסות על כל האירוע הזה. התאגדו כאן בתחום החסד, גם לנשות המילואים. קהילה זה בסיס לעוצמות של להיות ביחד, לתת כתף אחד לשני. רק בתחילת הקורונה הגענו לכאן כמעט כל יום וכ-500 אזרחים ותיקים שידענו שהיכולת שלהם לספק לעצמם את המזון כמעט אפסי. מה שהבנו על ברקאי זה לא רק שהם מיוצגים בכל העיר, שיש לנו קבוצות של מתנדבים שמחוברים לכל שכונה ושכונה. וברקאי עשה מהפכה. הוא הפך את בית הכנסת מרק מקום לתפילה למקום שבו יש בו קהילה. הגעתי לברקאי כרב קהילה, ויצאתי מברקאי כמנהיג קהילה, שיודע לחבר אנשים, שיודע לסחוף אנשים, שיודע לגעת באנשים בכל מצבי החיים שלהם. הרב שלנו, דמות הרב ליווה את עם ישראל לדורותיו. רבני ברקאי, אתם היום בעיניי אלו שאוחזים עדיין את הלפיד, לא לתת לכבוד חלילה את האור של רבנות. עכשיו שאנחנו נמצאים במחזור זין של ברקאי, כאשר הכשרנו למעלה מ100 רבנים ונשות רבנים, בעצם יצרנו מהפכה. ברקאי יצרה עד היום מעל 100 קהילות חזקות שיוצרות חוסן אמיתי לעם ישראל ומדינת ישראל.